הגורם השני לתוחלת חיים ארוכה מתוך בריאות, תחושה של מטרה ותכלית בחיים האישיים. במחקר שהם ערכו בין כל אותם הזקנים במקומות שרואים שיש המון עם תוחלת חיים ארוכה, התברר שאדם שיש לו תכלית בחיים, יש לו סיבה בשביל מה לחיות, הוא מאריך ימים. התברר באמת בעולם שדווקא המקומות הכי עמידים, מקומות שאין מלחמות ואין צרות ויש להם כסף, לכאורה האנשים האלה צריכים להיות הכי מאושרים. מתברר שמספר האנשים ששולחים יד בנפשם במדינות האלה הוא גדול יותר מכל העולם. למה? כי אין לו בשביל מה לחיות. אדם שעוד חסר לו כסף אומר, אני אגיע לשם, יהיה לי טוב. כשהוא מגיע לשם הוא רואה שגם זה לא, אז הוא אומר, אז יהיה את ההוא. אבל מי שכבר השיג את הכל, ואין לו שום טעם בשביל מה לחיות. באמת בתרבות המערבית המצב מאוד עגום. בדרך כלל בחורים בסביבות ה-24, גיל ה-24, נחשב בשיא כוחותיו, במראה הכי מרשים. עד אז מתייחסים אליו כחשוב. ואחר כך הוא מתחיל להרגיש דעיכה, כשהוא רואה כבר בגיל 50 שהגוף לא נראה כמו בעבר, אז התחושה היא תחושה של מה אני שווה כבר, פעם הייתי נראה טוב, היום אני נראה אחרת. זה אסון. אנשים כאלה מאבדים טעם בחיים, אף אחד לא לימד אותו בשביל מה לחיות. אדם שבאמת רוצה תכלית לחיים, רוצה מטרה לחיים, כדאי שילמד את הפרק הראשון במסילת ישרים. שם הרמח"ל נותן כיוון ברור לאדם, מה הוא עושה פה בכלל. אומר הרמח"ל דבר ראשון, שיתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו. והנה, מה שהורונו רבותינו זיכרונם לברכה הוא, שהאדם לא נברא אלא להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו. שזהו התענוג האמיתי והעידון הגדול מכל העידונים שיכולים להימצא. אומר הרמח"ל, תדע לך, אתה יודע מה התכלית? בשביל מה אלוקים ברא אותך? מה אתה עושה פה? הוא רוצה שתתענג על השם ותהנה מזיו שכינתו. העולם הזה הוא לא המטרה, אלא כמו שאומרת המשנה בפרקי אבות, העולם הזה דומה לפרוזדור בפני העולם הבא. התקן עצמך בפרוזדור כדי שתיכנס לטרקלין. אדם שיודע שאני בפרוזדור. מה התכלית שלי פה? זה לבנות את השלב הבא שלי. אז מיד הוא בוחן, האם אני עושה מה שצריך לעשות? וכשהוא עושה מה שצריך לעשות, הולך בדרך טובה, הוא הופך להיות מאושר גם בעולם הזה, לא רק בעולם הבא. כי בעצם התורה לא רק מעניקה לאדם את האיזון הנכון, אלא היא גם ממלאת אותו בסיפוק ומילוי אמיתי. שם הרמח"ל מביא את דברי חז"ל במדרש על הפסוק, וגם הנפש לא תמלא. נפש האדם היא רוחנית. היא רוצה עניינים של העולם הזה גם כן, אבל אתה לא יכול למלא אותה. ברגע שהאדם נותן לעצמו מזון רוחני, היא מרגישה מילוי ושמחה וסיפוק. כשהוא יודע שיש תכלית לחיים, יש מטרה, והוא משקיע במטרה הזאת, גם כשהוא מזקין, הוא מתמלא בשמחת חיים, ממשיך להאריך ימים מתוך שמחה ובריאות.